Peggy 18. Magic moments when two single shakta ve shakta lefeta mitgale min olam khada על הדרי, הגבר. איזה חרק. אז מה? בא לפה הרבה? לא. אידי, אבא שלך גנן? לא. אז איך יצא בו פרח כזה יפה? מה אתה רוצה? אתה צריך לבוא לדבר בחוץ. אוקיי. תקשיבי, דנה. עושים מסיבה ביום שישי כמה חברים. צאו לרבות, תביא כמה חברות. אוקיי, אני אשאול את זה. כמה הייתי רוצה שתשלחי לי הודעה עכשיו. יושב פה בבית ומחכה, שום דבר לא קורה בכלל. למה זה צריך להיות כזה קשה? פשוט תגידי כן או לא. 3 weeks later. תמרו כבר? אוקיי, איזה שמשהו לספר לך שלי. יש. אז ככה, אני ומור התחלנו לצאת ו... הופה, דנה! מה? יפה! מה קרה? פשוט בשוק שאת יוצאת איתו. למה? טוב, אז ככה. הוא הזמין אותנו מסיבה של חבר שלו, יש שם משהו מטורף תאומיות. רוצה תבוא? ברור, מי עושים מסיבות? לא יודעת, הוא גדול ממך, והוא וחברים שלו הם אלה ששותים במסיבות, זה לא נראה לי. מה הקשר? למה את כזאת זקנה? כן. סחבי, לא. נכון. אני לא סומכת עליו, הוא לא נראה לי. תלכו אתם. טוב. אז הוא בא אתמול, ואז... נו, קחו, מה אתם מסתכלות? תודה. דקה. מה את עושה? מוכי, לא יקרה כלום. מוכי. טוב. תודה. אתם נכנסות? נראה לי ניקח מונית. לא, ניקח מונית. כנסו, כנסו, יאללה, כנסו. טוב. טוב, יאללה. תחליש, אני רוצה להתקשר לנוער. תמיר. שימי רמקול. היי, מה קורה? יונו, טוב, יאללה, כמה פספסת. הפסדת, וואי. את לא מבינה, יואי, מה זה כיף. חבל שלא באת. אנחנו שתינו? לא, בקטנה מאוד. I've been here many
time as before. Hurt myself again today. And the worst part is there's no one to blame. Be my friend. עושים אחד לספר כזה, הבנתם? יורד לי דם! אוי! יורד לי דם! תראו! אוי, תראי לטופים שלנו באינטרנט! המצלמה לא שם! לא, היא פה, מצאתי אותה! את באה לפה הרבה? די, די, לא דברו! דרי, אתה לא אמר משהו נוגע ללב! מכירים את האסים האלה? יו, מילה, מילה, תעשה ככה. זה מה ש... יו, אומי גאד. עכשיו אני עושה ככה, אני יכול להסתכל עליי. אבל לך? כן, לא, לא. טייק 1, אקשן. טייק 2, טייק 3, טייק 4, טייק 4, רגע שנייה. טייק 6, טייק 7, טייק 8, טייק 9. טייק 10, אקשן. מה? אני יכולה פעם לחשבת לשבת על המילה. טייק 100. איזה טייק אנחנו? טייק 1 מיליון. הצלחת. פתחנו אותה, מה? טוב. אתם כאילו הדמות הראשיות, אני... מה דרי עשה? בוא, לפני שהוא הולך למשחק, הוא הולך למשחק היום. כן, דרי. Ha ha ha.